כאמור, אנחנו חוזרים למשבר הגיוס. נשיא המדינה מתייחס היום למשבר הפוליטי, הנה דברים שהוא אמר. לא ניתן לפתור את סוגיית הגיוס בכפייה, אלא עד כמה שאפשר בהסדר ובהידברות. הסוגיה הזאת תמשיך ותערער את יציבות המערכת הפוליטית בישראל, וחמור מכך, תעצים את המתחים בין המגזרים השונים. לא מדובר במחלוקת בין שונאי צה"ל מצד אחד לשונאי תורה חלילה מהצד השני, אלא בין ישראלים שכולם מעריכים את צה"ל וגם מכבדים את התורה ואת לומדיה. מני שוורץ, עורך אתר בחדרי חרדים, מני שלום. שלום לילה. כמה אנחנו קרובים מבחינת החרדים לבחירות? החרדים אומרים זה תלוי בנתניהו. עכשיו אנחנו שומעים איזשהו דיווח שיוצא לפני שעה קלה בישראל היום, שנתניהו הורה לנתק קשר עם המפלגות החרדיות, וזה בהחלט מחריף את מידת הלחץ. דווקא אחד מהאנשים שנתניהו ממהר להכחיש את זה בדקות האחרונות, כך שאני לא מספיק מעודכן נכון לשעה האחרונה מה קורה. אבל בעיני החרדים, אם נתניהו רוצה לפתור את זה, הוא יודע ויכול לפתור את זה, איך? בעיקר על ידי לחץ על כחלון, לרדת מאותו וטו שהוא הטיל עד ה-15 במרץ להעביר את התקציב. זו הבעיה, כיוון שמועצת גדולי התורה החליטה שאי אפשר להעביר את התקציב בלי שמתקדמים בעניין חוק הגיוס. כלומר, זה תלוי בזה. אבל אני רוצה לרגע להתמקד איתך, מני, בסוגיית הגיוס. הרי ברור למפלגות החרדיות ולמנהיגים החרדים שאף חרדי לא ייכנס לכלא, גם אם חוק הגיוס יעבור, אז למה ההתעקשות הזאת לאיים על שלומה של הממשלה הכי טובה שהייתה על הציבור החרדי? אז מה אתה מעדיף שילכו ראש בקיר? יש את בגץ שנתן את המועד עד ספטמבר למצוא פתרון לעניין הזה, כלומר לחוקק חוק גיוס חדש, כשהוא למעשה די יתבע את הדרך, ולכן אגב בא אותו רעיון של חוק לימוד תורה, שיכיר בזה כערך, וממילא כך לפתור את הבעיה המשפטית שבגץ הצביע עליה, שעדיין נותרה בחוק האחרון. שזאת גם עוד שאלה, למה החרדים צריכים חוק שמגדיר את לימוד התורה כערך עליון? הרי יש דברים, אנחנו יודעים שהחרדים לא זקוקים למילה כתובה בספר החוקים, כדי ליישם אותם וכדי לדעת שהם קיימים. זה נכון, זה שני הדברים האלה ברורים. החרדים ימשיכו ללמוד תורה, והחרדים ימשיכו אלו שלומדים תורה לא להתגייס לצבא, ולא משנה איזה חוק ומה יהיה החוק. אלו הדברים הברורים, רק רוצים למצוא לזה פתרון, רוצים להסדיר את העניין, ולא להיגרר למקומות של מחאות ומאבקים וסערות סביב העניין הזה. באמת שאף אחד לא מעוניין מזה, זה גם נראה לי כבר, אתה יודע, אנחנו חוזרים לסיפור הזה עוד פעם ועוד פעם כבר 20-25 שנה, ולמעשה שום דבר חדש לא מתרחש כאן, מלבד אמירות פופוליסטיות של פוליטיקאים כאלה ואחרים, פעם ליברמן, פעם לפיד, שעושים את הסיבוב שלהם. כלומר, אתה אומר שיכול להיות שבסופו של דבר, לא יכול להיות, זה כנראה גם מה שיקרה, אנחנו נלך שוב למתווה של חוק עם בחירות או בלי בחירות, שיסדיר את העניין הזה של הגיוס, יהיו שוב בגצים, שוב בגץ יפסול את החוק, וככה אנחנו ממשיכים להתגלגל. אכן, חוק יסוד לימוד תורה נועד ליצור איזשהו פתרון משפטי שאולי יפתור את זה ואולי יספק את בגץ. הסיכויים לכך הם לא גבוהים, כולנו מכירים את זה. יש משפטנים שמאמינים שבצורה הזו זה כן יוכל לעבור, אבל אני מבין שגם בקואליציה הסיכויים להעביר את החוק הזה הם קלושים, אבל חוק מסוים חייבים להעביר עד ספטמבר, התקציב יכול לעבור עד סוף 2019, זה מה שדחוף יותר, העניין של חוק הגיוס, ולכן העמדה בעיקר של אגודת ישראל, שהיא הקיצונית שמובילה בעניין הזה, את ש"ס אגב לא שמענו היום בכלל, לא רצו להתייחס לעניין הזה. שזאת גם עוד שאלה, מדוע ליצמן הוא זה שמוביל את העניין הזה? תראה, בתוך הפוליטיקה החרדית, הפנים חרדית, דרי היה זה שהיה בחזית בעניין של השבת, ואז שאר הנציגים החרדים די, איך לומר, נתנו לו להסתדר עם זה לבד. אז פה גם בחוק הגיוס הוא כאילו אומר, אל תזרקו אותי לאש ותשאירו אותי מאחור, תפטרו אתם את העניין הזה, אני מגבה אתכם, אבל אני לא צריך לעמוד בפרונט. מעניין. מני, תודה רבה לך. תודה, לילה טוב.